שלום רב מדריכות ומדריכים וברוכים הבאים לסרטון של קבלת ילדים. קבלת ילדים בתחילת המשמרת ובטח שבתחילת השנה היא בעלת משמעות קריטית היות והיא קובעת את המעמד שלנו כמנהיגים החינוכיים של הזמן המשותף עם הילדים. בזמן של קבלת הילדים אני רוצה לשמור על שני דברים. אחד, שהילדים יהיו בשקט ויקשיבו לי. שניים, שהילדים ישימו לב שאני מקשיב להם. אנחנו נתחיל מהאספקט של אני מקשיב לילדים. עם הכניסה לכיתה, דבר ראשון הולכים ללוח וכותבים על הלוח את הלוז והתפריט. אם יש עוד דברים בהתאם לחברה שבה אתם עובדים, אז לכתוב גם אותם. אנחנו נדבר על זה בהמשך בסרטון על לוז ותפריט ומה החשיבות. ב2-3 דקות הבאות, מה שאתם צריכים לעשות זה לגשת ולדבר עם הילדים. אם יש ילד שהיה איתו איזה עניין, ללכת רגע לוודא, לאפשר לילדים לבוא אליכם, קצת לחייך באופן כללי לכיתה, לחייך לילדים ספציפיים, לראות עם ילד עם פרצוף קצת עצוב, לתת קצת מגע אישי. המגע האישי הזה יעודד ילדים בחלק השני לשתף פעולה בחזרה איתכם. בחלק השני אתם רוצים לוודא שתשומת הלב של הילדים נתונה לכם. לשם כך אתם צריכים שכל הילדים יהיו בשקט וכל העיניים יהיו נשואות עליכם. הטעות הנפוצה שמדריכים עושים בשלב הזה היא לנסות לכפות על התנהגות הילדים שקט, כלומר לאסור עליהם לדבר או לאסור עליהם לנוע. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לא לעצור או לבלום התנהגות של ילדים, אלא לנהל את האנרגיה שלהם, לנהל את התנועה שלהם, להכווין ולהזרים את האנרגיה שלהם. אנחנו לא עוצרים אנרגיה של ילדים, כי אז יש קלאש ומתחילים ריבים. תחת זאת זה מאוד אפשרי לרתום את שיתוף הפעולה הטבעי שיש לילדים, הרצון הטבעי שיש להם לשתף איתנו פעולה, להגיע לרגע שקט ואז להתחיל לפעול. בשביל לדבר על איך אני מגיע לרגע שקט, יש לכם לינק בהתנהגויות שוטפות וכלים, יש לינק לכיצד להשיג שקט בכיתה. לצורך הדוגמה הקלה, אני יכול לעשות איזושהי פונקציה משחקית, כמו מחיית כף, מי ששומע מוחא כף, ואז הילדים צריכים לחזור על מחיית הכף, או ציפור השקט, או דרכים בלינק, אבל זה מה שאנחנו רוצים לעשות, להגיע בעצם בהסכמה משותפת, למצב שיש שקט בכיתה, ואנחנו יכולים לדבר. ברגע שקיבלתם את השקט שלכם, לא לנצל אותו לרעה, קצר. לילדים, הם בסוף יום הלימודים, הם הגיעו למסגרת שקצת יותר משוחררת, קצת יותר מפרגנת, תנו להם את החופש הזה. השגתם את תשומת הלב שלהם, מסר קצר, מה אתם רוצים שיקרה, להקריא את הלוז ולשחרר אותם לפעילות של לסדר את המרחב, מה שזה לא יהיה הדבר הבא שיש לכם בלוז, אבל לעשות את זה קצר. מקווה שהיה מועיל, ניפגש בסרטון הבא.